acolo. רנטגן, רנטגן, הצנזורה, רנטגן. טוב, את צריכה להחליף את התעודה. כבר לא רואים בה כלום. תגמרי את הבדיקה. מה שקרה זה שפשוט קיבלתי בבקו"ם שתי נעליים במידות שונות. אז פשוט חשבתי שעדיף ש... לא עכשיו. אם יש לך שאלות, אני בחוץ. זהו. זהו, את יכולה לתלבש. את נכנסת עכשיו לטה ועושה את העבודה שלך. אין לי פה שום כוון להביא לך כרגע. אני לא נכנסת. את נכנסת? אני לא נכנסת. דנה, תיכנסי מיד לטה. אני לא מסוגלת. את מסוגלת, תיכנסי לטה. אני לא מסוגלת לעשות את זה יותר. אני לא מסוגלת. את לא מבינה? אני לא מסוגלת, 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 אני לא מסוגלת. אני מסוגלת. לא כדאי לך שאני אעשה את זה. אני רוצה קב"ן. את יודעת שאני לא יכולה להביא לך עכשיו קב"ן. אנחנו נטפל בזה כשנחזור. עכשיו את הולכת לעשות את העבודה שלך, אין לך ברירה. נכנסת? אני לא מתכוונת להפשיט את האישה הזאת. אני לא עושה את זה. עכשיו את הולכת לעשות את זה. שומעים שוב? תעשני, תעשני. אני מציעה לך לשמור את הדעות הפרטיות שלך בבית. אין לך ברירה. שכחת הביתה. תלכי. מה את עושה? היא לא מאמינה לי. למה תמיד מסתבכת, דנה? נראה לך עכשיו איך אני בודקת. את מוכנה להגיד לי מה את עושה? דנה! כולם להיכנס. את, כולם הביתה. לכו הביתה, צאו. כמה את מכניסה? כמה שבא לי. רגע, כולם להמון. לפחות ניקח תעודות זהות. להוציא בבקשה תעודות זהות. דיבל אוויה. הביתה. דיבל אוויה. היי, מה את עושה? אני עושה מה שצריך לעשות. קדימה. מגרת, רוצה שדובק תדפוק אותנו? דובק בתחת שלי. קדימה. קדימה. טוב, סליחה, תיכנסי לתא בבקשה. את לא נכנסת. כנסי לתא. לא נכנסת. כנסי לתא. יאללה כבר בכנסי כנסי שלך. כנסי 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 כנסי. תגידי, מה אכפת לך? ומה אכפת לך? זה לא את עושה את זה. אכפת לי. תגידי את זה עכשיו. כולם הביתה. רגע, דנה, בנות, אתם ראיתם מה קורה בחוץ, אנחנו לא ניסים מפה בחיים. פנימה, פנימה להיכנס. כולם הביתה. פנימה, הביתה, הביתה, כולם. רגע, הביתה. פנימה, מספיק, הביתה. את ואת, כולם הביתה. הביתה, שלום. מה קורה פה? סליחה, כולכן, לצאת החוצה, בבקשה. לצאת החוצה. איתלה וברה, בבקשה. מה קורה פה?
אני רוצה לדעת מה קורה כאן, אני מחכה להסבר. אנחנו נשב פה כל הלילה. אני רוצה תשובה. אין לי שום בעיה להעלות את כל חן למשפט. אני רק רוצה להגיד שאני לא השתתפתי בזה. מה? אני לא עשיתי את זה. מה שהיא מנסה להגיד זה שאני עשיתי את זה. כולן ייכנס לתאים? לתאים מיד! דנה, את יוצאת איתי החוצה. נו, איך היה היום? בסדר. מה עשיתם? כלום. מה כלום? לא יודע, היה בסדר. קרה משהו? לא. את בטוחה? לא קרה כלום. לא, כי אם קרה משהו, אני רוצה לדעת. לא קרה כלום. אז מה? פשוט אולי אני צריכה לעבור ליחידה אחרת. חכי רגע, את עוד לא יודעת כלום. תני קצת לזמן לעבור. מה, את חושבת שבמקום אחר יהיה יותר טוב? אולי תכירי חברות נחמדות. מה חברות נחמדות? לא כל אחד עושה מה שהוא אוהב בצבא. אמא שלך עשתה תה, היא התלוננה. אני עשיתי תה. אני לא עשיתי רק תה, עשיתי גם דברים אחרים. בסדר, מה את נעלבת? לא נעלבת, חוץ מזה אפשר לשאול מה אתה עשית. אבל לא משנה, לא מדברים עליך עכשיו. אז רגע, מה את רוצה שנעשה? אני לא יודעת, אולי תעזרו לי. אבא, אתה לא מכיר אנשים... אני לא אוהב את זה. מה אתה לא אוהב? פרוטקציות. אמא, תעצרי לי כאן. למה? מה, את מתביישת בנו? תעצרי, נו. אמא, תעצרי כבר. טוב, בסדר, עצרתי. מתי את חוזרת? לא יודעת. חמש, שש. לא יודעת, זה צבא, מה אתה שואל אותי? אוקיי, בנות. מבחינתי הקייטנה הזאת נגמרה. דנה בכלב היא גם לא תחזור אלינו. אני לא יודעת אם אתן בכלל מבינות מה קרה שם בגשר, ולכן אין לי שום בעיה. אבל שום בעיה להכניס עוד בנות לכלא. ברור? אני מפרקת עכשיו את הזוגות שהיו, ואני לא רוצה לשמוע אף ציוץ. מעכשיו יש זוגות חדשים. רותם וידידה, תמר ורותי, לי וז'נט, עדי וניצן, ז'קי ורונית, יפעת ופרח, מיכל ושירי, טלי ורחל. ומה איתי? אני גמרתי. את תצטרפי כל פעם לזוג אחר, עד להודעה חדשה, אוקיי? אנחנו שכחנו את החדשות. אני לא גמרתי. אני לא סיימתי לדבר. הצטרפו שתי חיילות חדשות ליחידה. סמדר? מירית? תכירו, אתם מסיירות יחד. אכלת אותה. הקטע שלכם מתחיל מאיפה שהיינו קודם, ומסתיים שם. אתן רואות את העמוד הצהוב? לא הקטן. זה עם השלט. שם הוא נגמר. אתן לא זזות מהשטח הזה. אתן לא יושבות, לא נשענות, לא מדברות בפלאפונים. לא אוכלות, לא מאשנות. לא ולא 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 ולא. מה כן? זה. הבנתם מה עושים עם זה? כן. יש פה חנויות, יש פה בתי קפה, אבל בשבילכם זה לא קיים. מובן? כן. אין הפסקות? אני גמרתי. בין 10 ל-10:30, ובין 2 ל-2:30, וכדאי שתעמדו בלוז הזה, כי אנחנו בודקות.
טוב. אני רואה שבעיית הנעלה נפתרה. כן, הביאו לי חדשות, אבל הן לוחצות לי. לא נורא. הם התרחבו לך בסיורים. יאללה, עבודה. תחת שלך תרחב בסיורים. דווקא לשלט, אפשר גם משם. בסדר, לא אכפת לי. אכפת לך נלך לשלט. טוב בזה. סתם. תחושה. מה את אומרת? עשי. לוחצות לך נעליים? כן. למה? סתם, את הולכת קצת לאט, אז חשבתי. לא נראה לך הכסף שלי, את יכולה ללכת מהר. אנחנו לא... לא חייבות. שואלת אותי, נראה לי שצריך לגשת אליהם. תקשי. סליחה? סליחה? בוקר טוב. בוקר טוב. אני יכולה בבקשה לראות את תעודת הזהות שלכם? כן. תודה. אין. אז אולי תחפש עוד פעם. חיילת, האוטובוס שלנו. אדוני, אני מבקשת תעודת זהות שלך. אני מפסיד את העבודה שלי. בסדר, אתה יכול ללכת. לא, צריך לראות את התעודה שלו. חיילת, האוטובוס. תני לי ללכת כבר. לא, סליחה, צריך לראות את התעודה. נו. אדוני, אני מצטערת, אני חייבת לראות את התעודה שלך. אם לא, אני צריכה לדווח. בסדר, תרגעי, אני מחפש. אני צריכה גם לראות את התיק. יכול ללכת? תיק, כן, תיק. אני רואה. ביי, ביד, שי. דקיקה. מה את מצטערת? קצת ממש מפגרת. שלכן? אצל מרית. אה, צריך למסור אותם? נו, מה חשבת? את רוצה לשמור אותם למזכרת?
לא רשמתם כלום. אני מקווה שברור לכם שממחר אנחנו לא נקבל כאלה דפים יותר. סרט. מה, נתראה בעוד 10 שעות? 是啊,我想到這個圖的圖。 اسمي بشير حسن. أبوي موسى. يا غمالة؟ أيوة, غمالة. מותר לך? קצת. אז אולי נלך נתחמם? יאללה. כובע יפה, אה? כן. תיכנסי תמדדי. לא, לא עכשיו. למה? הוא מוצא חן בעינייך, תיכנסי, תמדידי, זה בסדר, אנחנו נשמע פה. לא, די, נו, יקר מדי. בסדר, אבל את יכולה רק למדוד, לא? בסדר, אני לא הולכת לקנות אותו, אז אני לא אכנס למדוד סתם. חבל. תכנסי, תכנסי. את רוצה למדוד את הכובע הזה? לא, לא עכשיו. טוב, פעם אחרת. אני מכינה תה. את לא רוצה לשבת? לא, זה בסדר. שבי, שתשמעו. יולי, את לא גמרת עם הסוודר הזה? זה כבר אחד אחר. מה את עושה עם כל הסוודרים האלה? מוכרת אותם. וזה משתלם? בטח. הלו? שומעת? דובק בשטח. יאללה, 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 מתחורת. דוזי. תנו לי בבקשה שני בייגלה. זה שש.
הלו? הלו? דובק בדרך. טוב, תעזבי את הבגלה. תודה. מה? דובק בדרך. מה בדרך? טוב, יאללה, אני... לא נראה לי שהם יבואו עוד פעם. גם עוד 5 דקות הפסקה, בבקשה. יאללה, ביי, אני הולכת. ביי. ביי. שלום. אני רוצה להזמין תור. יש למה להזמין תור, חמודה, לשבי, אני כבר מספר אותך. או, פשוט יש לי רק חצי שעה. לא, נידי, אני כבר מסיים, שבי. אני לא רוצה להסתפר. רגע, תני שנייה להסתכל, אני מת על האתגרים האלה. תראי, אוקיי, לדעתי, אנחנו בעיקר יכולים לשחק עם השוונץ, אה? תראי, את השוונץ אני אחמצן בבלונד. חזק, אפשר ככה, כשאת שמה את הקומטה, אפשר לשים על זה ג'ל, ככה חזק וזה. ואז כשאת מורידה את הקומטה, את עדיין יכולה ככה, וזה עדיין פיסוליז, וזה ככה יותר חופשי. אני לא טועה, נדמה לי שיש כאן איזה מישהי שמסתכלת עלייך. כל הזמן, אל תסתכלי ישר, אני קצת אסופר את הכיס. נודניקי, יואו, כמו שעון זאת. אני אבוא פעם אחרת. תגידי, מה את רודפת אחריי? ההפסקה נגמרה. מה? אז אני דואגת לך. אל תדאגי לי. כן. אני לא רוצה לעשות בעיות, ויכול להיות שזה מוקדם מדי, אבל רציתי לדעת אם יש אפשרות שאני אולי אעבור ליחידה אחרת. שבי. משהו לא בסדר ביחידה שלנו? לא. בסיורים הכל בסדר? כן. ועם הבנות את מסתדרת? כן. אז למה את רוצה לעבור? לא יודעת, כי ביקשתי רחוק מהבית, קיבלתי קרוב, אני לא יודעת למה. משהו לא בסדר בבית? לא, לא, פשוט, את יודעת, רציתי צבא אחר, רחוק מהבית. כמו מה? לא יודעת. מוקמת חוף? סמבצית, מדריכת שריון? כן, משהו כזה. טוב, תראי, את יכולה לעבור, אבל בדרך כלל נהוג להגיש בקשה רק חצי שנה אחרי. אז אין עכשיו כל כך מה לעשות. אבל אם את תהיי בסדר והכל יעבור בשלום, אני אוכל להמליץ עלייך אחר כך. אז כרגע אין מה לעשות. מצטערת. טוב, תודה. ובקשר לוועד בית, אני מקווה שאת דואגת לזה וסוחרת לשנים טוב. שיקוף מותיק, ביי. בנות, המצב פה עגום. לפי הטפסים שלכם נראה שהערבים נעלמו מהעיר. אבל מה שיותר ברור זה שאתן לא עושות את העבודה שלכם כמו שצריך. אתן אולי לא הבנתן נכון, אבל הטפסים האלה לא ביקשו מכן להוציא אותם לטיול בוקר. לדפים האלה יש מטרה מאוד מסוימת.
אם יהיה פיגוע, מה אתן חושבות שאני יכולה לעשות עם דפים כאלה? בבקשה, הטופס אקראי. עדי וניצן, מחיקות, כתב יד לא ברור. אתן מבינות מה כתוב פה? אני לא. הלאה, רותם וידידה. רק 5 ערבים רשומים בטופס, כן? הלאה, יפעת ופרח, זה טופס. ככה צריך להיראות טופס. כשאין תלונות, אז אין תלונות. הלאה, סמדר ומירית. 3 אנשים רשומים בטופס, 3 בלבד. יש לכם מה להגיד לי על זה? בבקשה. זה מה שהיה שם. זה מה שהיה שם. אוקיי. מפת ירושלים. קטע מספר 3. הכניסה לעיר העתיקה. שער יפו, רחוב יפו. הכניסה לעיר המערבית. אז אין יותר ערבים על הבוקר? אף אחד לא הולך לעבודה? אין יותר חשודים? זהו, הכל בסדר? תמציא הסבר בבקשה. לא, אין הסבר. אז איך הם בדיוק נכנסים לעיר? מאיפה הם עוברים? מה, הם מרחפים מעל הקטע הזה? תמציא הסבר אחר. אין לי הסבר אחר. בקטע מספר 2, בקטע של יפעת ופרח, שהוא נמצא בדיוק ליד הקטע שלכם, הדף מלא בשמות. בטוח שחלק מהאנשים שהיו בקטע הזה עברו לקטע שלכם. מה את אומרת על זה? אולי אני לא יודעת איך נראה ערבי. את לא יודעת איך נראה ערבי. אוקיי. אין בעיה. איפה סמדר ומירית היום? באוטובוסים. אני אסייר איתך היום. ואני אראה לך איך נראה ערבי. שבו. עד בצד השני. תסתכלו קדימה. והיום את מעבירה את הדפסים שלך ישירות אליי, ברור? אל תתחיל איתי בכלל! נמאס לי כבר! את וכל החברות שלך, כולכם נמאסתם עליי. טוב, בסדר, סליחה. קאז'דה רס את נוי תושב, אני מאיש? קאז'דה מפתוב את סקודה באין זשו את נוי תושב. סליחה, חיילות, יש לי משהו להגיד לכם. מה הבעיה? יש כאן סקית על הספסל לבד ואף אחד לא ראה אותה. איפה? הנה, כאן סקית לבד על הספסל. יש כאן סקית, היא של מישהו? רבותיי, יש כאן סקית, היא של מישהו? טוב, בואי נעצור את האוטובוס. נהג! במקרה, השקית הזאת שלי, ואני מתפלא שאתם לא ראיתם אותה. מה? השקית הזאת שלי,
היא הייתה כאן לבד על הספסל ואף אחת לא ראתה אותה. זה חמור מאוד. טוב, בסדר, סליחה. מה סליחה? מה עוזרת לי הסליחה שלך? טוב, מה אתה רוצה שתגיד לך? אני לא רוצה שתגיד שום דבר, אני רק רוצה שהיא תבין, זה הכל. אם היינו כולנו מתפוצצים עכשיו, הסליחה שלה לא הייתה עוזרת לי. תניח להם. אני רק רוצה שהיא תבין, זה הכל. לא, מה להבין? מה אתה חושב את עצמך? מי אתה חושב שאתה בכלל? מה נראה לך שאנחנו משחקות פה להנאתנו? שכיף לנו? רק אתה חסר לי פה עכשיו? תביא לי את הפרטים שלך ועכשיו, למה אתה מטריד שוטרת בתפקיד. כן? את רוצה את הפרטים שלי? כן, אני רוצה את הפרטים שלך. אז אני רוצה את הפרטים שלך. את הפרטים שלי? לא. אתה תביא לי את הפרטים שלך. לא, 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 את תתני לי את הפרטים שלך. לא, אתה תביא לי את שלך, מה זה? מה שאתה אומרת, מה זה? את חוצפנית, את יודעת? אני חוצפנית. נהג, אתה חוצפנית לרדת. מה זה? חוצפה. פשוט חוצפה. פסיכופת. תיזהרי, כן? פסיכופת. מה, לא אוכלתי כל היום? אני לא יצא לי. יואו, אני מתי קור. יוליה! בואי, אני אתפיץ אותך הביתה. אני באה. סחרן על הטוסטוס. יאללה, תראה לי. יואו, איזה כיף. מה שנראה לך שלך בה, ואני אקח מה שנראה לי שלך אחי. שמעת? שמעתי. ג'ל, הייתי בסופר, אז לקחתי. מה העניין? לא יודע, אני לא אוהב את זה. מה היית לא אוהב? זה לא מה שתכננו. גם את החיים לא תכננו. גם אני הייתי יכול לגנוב משחת גילוח. כן? אז למה לא גנבת? כי אם הייתי צריך משחת גילוח, הייתי לוקח כסף וקונה משחת גילוח. כל הכבוד לך. אתה ממש בסדר. נכון. אני ממש בסדר. זה אולי קצת משעמם, אבל זה מה יש. זה באמת משעמם. אני חושבת שאני... פשוט חושבת שאני הולך לישון. את יודעת מה? אני בכלל לא מבין למה נכנסתי לסרט הזה. זה לא מרגש אותי לגנוב. ידעתי. אתה פשוט משעמם. באמת? כן. ואת תפוקה לגמרי, כן. סליחה? את יודעת את זה, את תפוקה לגמרי. אמרו לי שאת תפוקה לגמרי. אמרו לך שאני תפוקה לגמרי. כן, אמרו לי. כן? אז תלך לאלה שאמרו לך את זה ותגיד להם שהם צודקים. סבבה. יופי. אני הולך. תלך. מי אמר לך שאני תפוקה לגמרי? כן, בסדר, בסדר, אני אשים מים. אוקיי, אין לך מה לדאוג. אבל מה יוצא לי מזה? מה? רוצה משהו?
תביא לי קרמבו. Thank you. Okay, יום נעים. הלו, יוליה. סמדר. תגידי, הקיוסק הזה בסדר? קנית משהו? כן, קניתי קרמבו. זה בסדר. טוב. בא לך לעשות משהו בהפסקה? לא, אני לא יכולה. טוב, לא נורא. אבל הקיוסק הזה... סליחה, לאן אתה הולך? סליחה, חיילית. טוב, ביי. אדוני, סליחה, אני מבקשת ממך ללכת להירשם אצלה. חיילת, תהיי בקשה שאני ארשם אצלה. אני מבקשת ממך ללכת להירשם אצלה. שופי, יאה, זה אמרת, שאל. חיילת, היא אמרה לי להירשם אצלך. אנחנו תפסים לו אצלי, עם אצלה. וואלה. וואלה. חיילת, היא אמרה לי שהתפסים אצלך. הביתי, בבקשה. קחי, תרשמי אותו. אתה יכול ללכת. גם טוב שיהיה לך. תגידי, למה לא רשמת אותו? למה לא רשמת אותו? לא בא לי. מתכוונת לשבת פה עוד הרבה זמן? עוד לא החלטת. מתי תחליטי? לא יודעת. אני רוצה לפתוח את החנות. תודה. טוב, עזבי, את לא צריכה לעשות את זה, אני אעשה את זה לבד, רק תביאי לי את הטפסים. נו, תביאי את הטפסים כבר! מה הטפסים שלך? אמא. לא, אני בסדר, הכל בסדר. אני לא הייתי שם בדיוק. לא, נו, אני עליתי ליד. אמא, אני לא יודעת, נו, היה בלגן.
אמא, די, אני בסדר. טוב, מה את רוצה שאני אגיד לך? היה בלגן, אני לא זוכרת מה היה. אמא, די, אני לא הולכת לשום שכנה ואני לא לבד. מי אמר לך שאני לבד? טוב. בסדר, אני אתקשר. אמא. אני מתגעגעת. זה לא רק בגלל הפיגוע, מירית מהיום הראשון לא רצתה להיות ביחידה הזאת. תשמעי מדלה. אין בעיה, אני ארים טלפון, אבל זה לוקח זמן. קצת סבלנות, לא? הוא צודק, בדברים האלה האמת לא כדאי לחכות. פשוט כדאי לשכוח מזה, ואז יום אחד מגיעה הפתעה. אבל הכי פשוט זה לפי ניסיון שאני אומר לך, אז זה הכי טוב ללכת למפקד ולדבר איתה. תכירו, זאת המלאך שלי מהיום. היא זאת שהודיעה לי שמירית בסדר. היי, הבאתי לך את התיק. איזה נחמדה. בואי, שבי, תאכלי איתה. לא, אני רק באתי להביא את התיק. שבי לי, יד מירית. איפה מצאת התיק? איזה שוטר אחד. נתן לי אותו אחרי שהלכת. הוא חשב שזה שלי. גם את ביחידה של מירית? מסכנה. עבר עלייך יום נוראי, אה? אולי תאכלי קצת לחם? לא, אולי לא בא לה. האמת שפשוט רק באתי להביא את התיק. מחכים לי בבית. סליחה, לא חשבתי על זה. אז רגע, אולי את יכולה להשאיר לי את הטלפון של ההורים שלך, כדי שאם במקרה יקרה משהו, שיהיה לי עם מי לדבר. ההורים שלי לא בארץ. הם לא בארץ? הם עובדים בחו"ל. אז רגע, אז למה את הולכת? תשארי לישון פה. טוב. את השאלה עם קרית אחת או שתיים? אני אשאלה עם שתיים, אבל... אחת. לא, בעצם שתיים. זה לשינה, אז פשוט תבחרי לך. טוב, אז אני... אם תצטרכי משהו, אז... איך קוראים לי אמא שלך? יעל. ושלך? בטי. בטי. סתם. פרידה. תקשיב, זה קטע ממש יפה. אני אהבתי גם את הקשת. לקבלת המפקדים, המסדר יפתח שורותיו, פתוח שורות, עד! אחת, אחת, סגור!
אלה הבנות שהיו בפיגוע. סמדר, מירית. המסדר יצמצם שורותיו, סגור שורות, עד! אחת, אחת, סגור! שתיים, שלוש, שב! חופשי. בנות, אני יודע כמה התפקיד שלכם קשה. היה לי חשוב לבוא לפה באופן אישי, להגיד לכם באופן אישי, שאני מאוד, אבל מאוד, מעריך את העבודה שלכם. תודה. באמת תודה. לאור האירועים האחרונים, אני מגביר את רמת הכוננות בעיר, והנוכחות שלנו תורגש בכל מקום ומקום, ואני מבקש מכל אחת ואחת מכן לפקוח 7 זוגות עיניים. ולהבין את החשיבות של התפקיד שלכם, תוך הפגנת רגישות ואיפוק כלפי הנבדקים. זהו. חושב שאפשר להתחיל את היום. רוצה להוסיף משהו? האמת היא שדי אמרת את מה שחשבתי להגיד. רק הייתי רוצה להזכיר את נושא המנקבה. אוקיי, בנות, שימו לב. כמו שאמרנו, ישנן התראות חמורות מאוד על פיגועים. לכן כל הבנות שעובדות באוטובוסים, שימו לב. כדי לוודא שבאמת הייתן שם, ועשיתן את העבודה שלכן כמו שצריך, הוחלט, מהיום, שאתן לא רק רושמות את מספר האוטובוס, אלא אתן עולות לאוטובוס ומנקבות את דפי הסיור במנקבה של הנהג. זהו. כל השאר כרגיל. יואו, זה הבחור שעזר לי בפיגוע. עכשיו אתנפל עליו פה באמצע הרחוב. את לא חייבת להיות כזאת אגרסיבית. אחי, תגידי לו שלום, תודה שעזרת לי בפיגוע. רוצה שאני אלך אליו? לא, די, סמדר, אני לא יכולה. הוא הולך. מירית. די, סמדר, אולי פעם אחרת. אין פעם אחרת. אולי תראי אותו. אני אראה אותו, אני אראה אותו. את הולכת? לי לא היה עוד פעם זמן לזה. לא, די. טוב, זהו, הלך. זה היה ברור. זה שעמום. כמה אוטובוסים הייתן? הכל רשום שם. יש גם את המספרים. לקחתן להפסקה? כן. כמה זמן? חצי שעה. ואת? גם חצי שעה.
טוב. זהו. להתראות מחר. תפספס את המשחק, אה? תגיד, מה הוא קנה הבחור הזה שהיה כאן עכשיו? סיגרות, למה? איזה סיגרות הוא קנה? למה? סתם. יש בעיות חיילת? לא, לא, מה פתאום. באמת שסתם. טוב, זה לא משנה. טוב, בסדר, אני אגיד לך. הוא קנה קאמל לייט. את יודעת מה? זה באמת מוזר. בדרך כלל הוא קונה קאמל רגיל, היום הוא קנה לייט. אגיד לך משהו, לדעתי, בגלל הלייט הוא ישן יותר עכשיו. תביא לי גם קאמל לייט. מגמש. תודה. כמה זה? 20. תודה. ראיתם שהמחירים ירדו? אה, באמת? נו, אולי תקני לי איזה כובע. תעשי לי קצת מצב רוח טוב. הכובע הזה נורא יפה. אז תקני אותו. לא, לא עכשיו. את מה עם הבקורת עבור? אז אל תקני אותו. אל תלחצי עליה. אני פה, לאן אני הולכת? את יודעת שאני לא יכולה להיכנס עכשיו. הנה, עכשיו עבר פה מישהו ולא רשמנו אותו. טוב, מה את מעבירה הנושא? אז כמו הבחור שנדלקת עליו, רצנו, רצנו אחר ובסוף לא עשית כלום. עכשיו אותו הדבר עם הכובע. כובע, כובע, כובע וכלום. תקני כבר את הכובע שיקרה משהו. מי אמר לך שלא עשיתי כלום עם הבחור? מה עשית? עברתי שם. ו? אני לא יודעת מה יהיה. לא שאלתי מה יהיה, שאלתי מה היה. אני מה לספר. מה אין לך מה לספר? עקבת אחריו, דיברת איתו, הוציאה לך קפה, מה? סתם. מה סתם? ישבנו. מה ישבתם? גידי, בא לך סיגריה? מה את מעבירה נושא? מאיפה יש לך סיגריה? לא, זה שלו. הוא פשוט שכח אותם אצלי. הוא עבר לישן לייט עכשיו. כאילו, היה לו ממש את הג'יפה בריאות וכאלה, אבל לי נראה שהוא סתם ישן יותר בגלל זה. אוקיי, עבר ללייט, אבל עדיין לא הבנתי מה עשית. את יודעת מה? כאילו, באמת, הם הורידו את המחירים והכל נראה לי שאני פשוט הכנסה את הקוב. דר, דובק אצלכם. ביי. מה קרה? בואי מהר. דובק בשטח. יופי. אל תסתכלי אחורה, תתחי רגיל. הם באות ברגל או בג'יפ? צריך לדעת במים. מה שלא שאלת. טוב, איפה היא? אולי עשה לנו איזה קטע. זה שרשנתי בבוקר, את רואה? תסתכלי קדימה.
אבל היא לא כאן, את קולטת, את קולטת שהיא לא כאן, ואם היא לא הייתה כאן עכשיו, אז היא גמתה קודם, כשאנחנו היינו בתוך החנות, והיא ראתה שאנחנו לא נמצאות. טוב, מה את עושה שאני עושה עכשיו? אכלנו אותה. כל מה שאנחנו צריכות זה שהיא תראה אותנו, אוקיי? אז בואי נחתוך לחנות. אולי כבר דווקא עכשיו שם, ואנחנו פה, תקועות. פסטיבל ישראל לפנינו, היחידה לוקחת בהם חלק. לכן אתן מתייצבות מחר בבוקר בפתח מלון שרתון. הלהקות שמשתתפות בפסטיבל מתאכסנות שם, ואנחנו מאבטחות את המקום. עכשיו אני רוצה להזכיר לכן, מדובר באנשים מחו"ל, באלה שכבר הסכימו להגיע לכאן. אז אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי לנו אם יקרה להם משהו. ברור? אני רוצה אתכן במקסימום ערנות. וכמובן עם שיער מסודר ומדים מגועצים. סמדר ומירית, אתן תהיו בכניסה הראשית, בכניסה למלון. יפעת ופרח, אתן בכניסה האחורית. זהו. אני מקווה שתהנו מהגיוון. שפרה אותנו. מה את עושה עכשיו? נלת. אתה יכול ללכת לחוסן שלך, לא? האמת שכן. רוצה שאני אקפיץ אותך אליו? לא, אני לא זוכרת מה קבענו, אבל נראה לי שהוא בא לאסוף אותי מפה. טוב. טוב. ביי. אז ביי. ביי. בבקשה. רבע לשבע. תודה. על הדבר.
Thank you. מה הוא מסתכל עליי? נדלק עלייך. I know that it is not the right moment, but would you like to join me for a little drink? Now? I'm sorry, I can't now. I can wait. הוא עדיין מסתכל עלייך. הוא עדיין מסתכל עלייך. Well? נראה לי שאני אלך איתו. אוקיי, but only for a short while, אוקיי? Excellent. נראה לי שאנחנו נלך להסתובב קצת. האמת שביקשו מאיתנו לא להסתובב כאן. ממך ביקשו לא להסתובב כאן.
יש לך מזל. מה האשמה? ביזוי מדי צהל והפקרת משמרת. לכמה זמן? שבוע. אוקיי. אוקיי. שתחזור אליי אחר כך, כן? אוקיי. צריכה משהו? לא. אני רוצה לבקש משהו. אני לא רוצה להמשיך לצייר עם סמדר כשאני חוזרת. אני יכולה לדעת למה? לא. טוב. אני אעביר את זה הלאה. אבל אני לא מבטיחה כלום. שלום. שלום. אני חושבת שאתה לא מכיר אותי, אני סמדר, חברה של מירית. האמת שהיא פשוט אף פעם לא אמרה לי איך קוראים לך, אבל לא משנה. דובי קמניק הייתה המפקדת שלנו, בטח שמעת עליה, היא פשוט דחפה אותה לכלב, ותוך שתי שניות באו ולקחו אותה, אז מתארת לעצמי שבגלל זה היא פשוט לא הספיקה להגיד לך כלום. וחשבתי שזה פשוט יהיה נורא נחמד, פשוט ניסה עליה ונפתיע אותה. התבלבלת, את סברת עם בן אדם לא נכון. לא, לא התבלבלתי, זה אתה. יש לי טוסטוס, אבל יש לך אוטו? כן. אז אתה רוצה שניסע עליה ביחד? לא, רגע, את לא מבין, אני לא... אין לי מושג על מה את מדבר. מה אתה לא מבין? מירית בכלא. אני מאוד מצטער, אבל מי זאת מירית? מה מי זאת מירית? אתה לא מכיר את מירית? לא. אוקיי. רגע, לא. נראה לי פשוט, אמרה לך שם אחר. אתה מעשן כאן מלייט? כן. נו. יש כאן איזה טעות, אני כנראה... אוקיי. אתה לא מכיר את מירית, הבחורה מהפיגוע? לא, מצטער, זה לא אני. סליחה. ביי. אוקיי, אולי בכל זאת ניסה עליהם, נפתיע אותם, מה אתה אומר? מה אכפת לך? תעשה משהו טוב. זה יהיה מגניב. אני מצטער, אין לי זמן. אין לך זמן, כאילו... מה אתה צריך לעשות? אני מצטער, אני לא יכול. פשוט... אוקיי, אבל... איך תזדהן. אוקיי? שתלך להזדהן. בוקר טוב, להתעורר פה. קומי, את לא בריג'נט פלאס, להתעורר. דנה, בוקר טוב. בוקר טוב. שבע דקות הייתם על בית. קיבלת סיגריות? אני לא מעשנת. אז מה היום את מעשנת? ואת הסיגריות שאת מקבלת, את מעבירה אליי, אוקיי? דנה, לזוז, את לא בקצב. מה, זה לא מספיק? לא.
למה? אל תתחכמי איתי, אני מזהירה אותך. למה את עשי לי? תשלחי אותי לכלא? מה אמרת? כלום. מה את מסתכלת? תעבדי. עדיין לא יודעת מאיפה את מכירה אותי? לא. מהגשר. אני זאת שאמרתי שהיא לא השתתפה. וואלה. טוב, מה אני אמורה לעשות עם האינפורמציה הזאת עכשיו? כלום. באמת אין מה לעשות עם זה. לגמרי. מה זה? מה קורה פה? איך שאני מסובבת הגב מתחילות פה מאומות? אתם לא תשנו אצלי הלילה. חשבתי שלא תבואו. פשוט היינו בדרך. הבאנו לך עוגת גבינה, כמו שאת אוהבת. בזהירות. תיזהרי, תיזהרי בעדינות, שהיא לא תתפרק. איך את מותק? אין לך עוד הרבה, אז תהיי חזקה. את דיברתי עם שאול. מטפלים בעברה שלך מהיחידה. מה, באמת? והבאנו לך אורחת. מסכנים ההורים שלך. נדבקתי עליהם. הייתי חייבת לראות אותך. השארת אותי לבד. הבאתי לך משהו. תפתחי. תמדדי, תמדדי. כבר מתה לראות את זה עלייך. טוב, מהירוק הזה זה לא ממש משהו. תזיזי רגע את הכובע ככה? בלחסון, לא. עוד טיפה. זהו. זהו. טוב, די, סמדר, זה לא אני הכובע הזה. אני דווקא חושבת שהוא ממש יפה עלייך. כאילו, פשוט לא קרה דו. לא כרגע ולא לא כרגע. אבל אהבת אותו. אז עכשיו אני כבר לא אוהבת אותו. אני לא מבינה. מה את לא מבינה? אפשר לפתור הכל עם הכובע הזה, הנה, קחי אותו. מה קרה? תקשיבי, אני לא חושבת שאנחנו נסייר יותר ביחד. מה פתאום? אנחנו פשוט נלך לדובק ואנחנו נלחם על זה. אני ביקשתי שיפרידו בינינו. טוב. זה היה ברור. לא ימצא אותי בעלי, איך אני אלך הביתה? שום בעלי! חלאס! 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 בא לך סיגריה? אוקיי. אולי נבקש מדובק לסייר יחד עד שתשתחררי?
אבל אני יוצאת לחופשת שחרור עוד יומיים. זהו. ואז אני נוסעת. לאן? לרוסיה. בשביל מה סרקתי את כל הסוודרים? יש לי כבר הכל. יש לי כרטיס, יש לי כסף. זה סשה. אליו אני נוסעת. איזה חמוד. מי זה? חבר שלי. אבל הוא ילד. נו, אז מה? תמונה מלפני 10 שנים, מה יש לך? אין לך תמונה מהיום. לא שולח לו, מפחד שאני אתאכזב. סחטן, בית קפה פתחתם פה. גברת, תיכנסי מפה, בבקשה. מותק, בעל קידום? לא, לקחתי קידום. אני לא חיישה עד 11 בלילה בגללכם. בסדר, נו. תקחו את התיק. תוציא את הכל. תפיד על הזבל. למה? מה למה? תפיד על הזבל. בסוף הוא לא אקל כל היום. את רואה מה כתוב פה? מה כתוב פה? אסור להיכנס עם אוכל. Do not enter with food. שועדה. שועדה. את הפיתה תזרקי לזבל. את הפיתה לא אזרוק לזבל. אין לו זורקת את הפיתה לזבל, את הפיתה לזבל. וליק, מה יש בתוך הפיתה? לא מעניין אותי מה יש בתוך הפיתה. אבל מה יש בו? לא מעניין אותי מה יש בו. מה יש בתוך הפיתה? ג'יבנה וחייר מקבוס ושווייד זתון. תזיזי את הפנים. מה יש בתוך הפיתה? מה יש? אללה יוחדכם שאללה. כוס עמק. שלום. שלום. אתה לא זוכר אותי. לא. אתה לא זוכר אותי מהפיגוע? אני הבחורה שזזרת לה. רגע, קוראים לך מירית? כן. והשתחררת מהכלא? כן, איך אתה יודע? את זוכרת את החיילת הזאת שסיפרתי לך עליה? לא. נו, החיילת הזאת שדפקה אצלנו בדלת, ביקשה שאני אבוא איתה, מה זה ביקשה? התחננה. שאני אסע איתה לכלא לבקר איזו חברה נורא טובה שלה. היה לה שיער שחור כזה? עם פנים בהירות? אני חושב, כן. נמוכה כמוני, עם ריסים ארוכים כאלה? כן, כן, זאתי. אז זאת הבחורה שהיא רצתה שתבקר? אני חושב שכן. את רוצה לשבת איתנו? לא, אני... אני פשוט רציתי לך תודה רבה שעזרת לי אז. שמחתי לעזור. סרקתי את זה לבד. באמת? כן. איזה יופי, תודה. תודה, תודה. בנות, אני מבקשת רגע שקט, אני רוצה להגיד משהו.
יוליה עוזבת אותנו היום. אז לא נותר לי רק לאחל לה בהצלחה בדרכה החדשה. ויוליה, אני מקווה שאם לפעמים תיזכרי בתקופה הזאת, אז יהיו כמה רגעים שיגרמו לך לחייך, אה? אז בואו נרים כוסית. לחיים! טוב, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן, צריך לחזור לעבודה. כן. בהצלחה, יוליה. תודה. שימו לב. ביי. טוב, בנות, ליוליה אולי יש עכשיו את כל הזמן שבעולם, אבל אנחנו צריכות לצאת, אז אני אקריא עכשיו את הסידור וכדאי שתקשיבו. רותם וידידה, קטע 1, לי וז'נט, קו 18, מירית וסמדר, קטע 3, עדי וניצן, קטע 4, יפעת ופרח, קו 6, וג'קי ורוני, תגבורת מעברים. ביס אחרון, והיינו פה. תבואי איתי בבקשה לקבל את הטפסים. סמדר. תשמרי על עצמך. תשמרי על סשה. ביי. ביי. יאללה, לכי, לכי. שמחתי את התיק שלי. אני רואה שפלא יחידה כאן הבוקר, בואי שבי. לא, אני לא רוצה להסתפר, אני רוצה לדבר איתך. לא, אני לא רוצה לדבר איתך. למה את לא רוצה לדבר איתך? סליחה, אתה מוכן לא להתערב? חק, שיב לי רגע. לא, מי פה? אני לא פה. לא, לא, בואי שבי. שנייה, אני רק רוצה לדבר איתך שנייה. תעופי לי מהעיניים כבר. שנייה, אחת. שדפק. אני בסך הכל רוצה להגיד לך משהו. תגידי כבר. אני מבקשת סליחה. אני מצטערת. סליחה, מי כועס עלייך בכלל? את לא כועסת עליי, אז למה את אפילו לא מוכנה לדבר איתי? כי את לא מעניינת אותי. אם אני כל כך לא מעניינת אותך, למה הלכת לבחור בשבילי? כי שיאמם לי. ולמה קנית לי את הכובע? לא יודעת למה קניתי לך את הכובע, אוקיי? אני באמת לא יודעת, כי הוא גם ממש לא מתאים לך והוא מכוער. אה, הוא לא מתאים לי? לא. אז מה, שיקרת לי? כן, אני שיקרתי לך. שקרנית. אבל אולי אני שקרנית. אבל אני עדיין לא מבינה למה את קנית לי את הכובע הזה. לא יודעת, אוקיי? מה זה לא יודעת? מה זה לא יודעת? תעני לי. כי ככה. אבל למה באת אליי והבאת לי את הכובע? לא זוכרת, נו. אולי נקשרת אליי? שטויות. אין מה לעשות, סמדר, את נקשרת אליי. בואו, אני אפנק אתכם, מה? נעשה חפיפה, מסכה נגד קצוות מותשים. עליי. בבוקר, היינו צריכות לרשום אותם בבוקר. עברו בבוקר, אז הם חוזרים בערב, נכון? מדע, את יודעת שזה לא אותו דבר, אבל... טוב, מירית, די עם הלחץ הזה, אנחנו נמצא אנשים, אוקיי? בואי. סליחה, אפשר לקבל תעודת זהות בבקשה? אנחנו באנו קודם. זה בכלל לא הקטע שלכם. זה גם לא הקטע שלכם, זה יותר קרוב אלינו מאשר אליכם. אל תזייני לי את השכל, אבל אנחנו ראינו אותו עוד משם. יופי, ראיתם אותו משם. סליחה, אפשר לקבל בבקשה תעודת זהות? אה, תהי לו ללכת, תצביע אותו. תן.
אם אני לא נותן? מה זאת אומרת? אם אני לא נותן, מה תעשו לי? באמת, מה נעשה לך? די, תן לנו את התמונה. לא נותן. אין לך ברירה. מה תעשו לי? נו, די. נו, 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 מה תעשו לי? מה נעשה לך? אני עכשיו מדווחת עליך. קחו אותך, יעצרו אותך, יחקרו אותך. אתה רוצה שאני אמשיך? אבל את יכולה גם לא לדווח, לא? מה את אומרת? אה? מה את אומרת? למה את לא אומרת? סליחה, קח את היד שלך, תכניס אותה לכיס שלך, תוציא את תעודת זהות שלך ותיתן לי אותה. זהו. טוב, די, סמדר. לא, מרזיקה, מאיפה אני מביאה לך עכשיו עוד אחד? בוא'נה, לאן אתה הולך? תביא לי את התעודה ונגמור עם זה. אין כזה דבר שאני מבקש תעודה, אתה נותן לי אותה. מונה, מה יהיה? היי, מונה! בלי ידיים, בלי ידיים. שמור, תראו את הידיים שלך ממני, אה? מה קורה פה, הכל בסדר? אמרתי לך, תביא לי את התעודה. ראיתי שירים עלייך יד. שירים עלייך יד? שירים עלייך יד על החיילת. תגיד לי, אתה מראה לי, תגיד לי, אתה מראה לי. אני מסתדרת, תגיד לי, היי! אני לא הרמתי, אני הרמתי יד. תביא לי את התעודה. סליחה, אני מסתדרת בלעדיך, נכון? אני מסתדרת. היי, זוזו אחורה, זוזו אחורה. אתה רואה שאני מסתדרת. תביא לי את התעודה. לא הרמתי. תביא לי את התעודה שלך. היי, היי. אתה רואה שאני מסתדרת, נכון? תביא לי את התעודה. תביא לי את התעודה. תשאירים עליה יד, על החיילת. תגיד לי, אתה מרים יד על חיילת, יא מניאס. גם אתה לא ראית. זוזו אחורה, זוזו אחורה.